בוקר טוב לכולם. אני מודה על ההזדמנות לבוא ולרח אתכם ביום חשוב זה. במיטו של דבר, ההתרגשות שלי גבוה מאוד בזה שבחרתם לעסוק בנושא של התעללות נפשית והזנחה ליום העיון. יש לציין שאלה שני התחומים בהם הנזק שנגרם בחיי הילד יכול להיות כה הרצני. ואיפה שהמשימה המוטלת על כתפיהם שלכם כה כבד. ברצוני לשתף אתכם בחיבור המיוחד שלי לנושאים הללו, שנובע מזה שבמשך 14 שנה כיהנתי כמנהלת מרכז החירום על שם שוסטמן בירושלים. זהו מרכז החירום הראשון בארץ, שנוסד בשנת 92, ומשמש כמקלט עבור ילדים שעוברים התעללויות כה משמעותיות אשר מצריכים את הוצאתם מהבית. מרכז החירום הוא מסגרת שלא רק מגינה, אלא גם מאפשרת אבחון, טיפול ותכנון להמשך החיים של הילד ומשפחתו. אין לי ספק שבשנותיי במרכז, המצבים הקשים ביותר שחיוו ושאני חוויתי גם ליד הילדים, זה קשור לילדים שעברו התעללות נפשית והזנחה קשה. ביחס להתעללות נפשית, חשוב לציין שכמעט בכל ההתעללויות יש גם מרכיב של השלכות נפשיות. למשל, ההשפלה הקשה שמתלווה להתעללות פיזית, או ההרגשה של בגידה, כאשר ההורה שאמור להגן הוא בעצם הפוגע. יחד עם זאת, בעשור האחרון אנחנו רואים ומקבלים יותר ויותר מקרים שהתעללות נפשית בפני עצמה. קבוצה משמעותית בין ילדים אלו שעוברים התעללויות נפשיות הינם ילדים, כמו שראינו בסרט, ילדים שהם עדים או מוכנסים למרכז הסכסוך שקיים בין ההורים. אחד מהילדים האלו, שאני זוכרת היטב ממרכז החירום, הוא יוני, בן 11. יוני חיווה התעללות נפשית קשה ביותר כאשר הוריו הפעילו אותו במאבקים העד אינסופיים שלהם. הוא כבר לא ידע מה זה אמת ומה זה שקר, מי הטוב ומי הרע. הוא לא הבין למה אמא מנסה לשכנע אותו שאבא עשה דברים שאסורים. מה שהוא כן סיפר וכן זכר היטב, זה היה שבזמן המריבות, הצעקות היו כל כך חמורות, שהיה מסתתר מתחת למיטה, והיה מכסה את הזנב עם הקרית. עם בואו למרכז, הוא הסתובב והסתובב, כמו הילד שראיתם, ואני לא ראיתי את הסרט קודם. והוא היה מדבר עם עצמו ואף עם הקירות. הוא לא היה חולה דיו להיכנס לאשפוז. בטוח הוא גם לא היה ילד בריא. וההזנחה, מה המשמעותה בחיי הילדים? הזנחה לא רק פוגעת בילדים אלו במישור הפיזי, אלא לעתים גם פוגעת במישור הקוגנטיבי ובמישור הנפשי כאחד. כמו כן, הזנחה אינה תופעה חד פעמית, אלא מתרחשת על פני זמן, כמו מים ששוחקים לאט לאט את הסלעים בחוף הים. לעתים הנזק נראה לעין רק בשלב מאוחר מדי, כאשר תהליך השיקום קשה, או כאשר חלק מהפגיעה בלתי נותנת לתיקון. אלו ילדים שכאשר הייתי מגיעה לעבודה, הייתי לוקחת נשימה עמוקה לפני שנכנסתי לסלון בו הילדים היו מתאספים בבוקר. קשה היה לפגוש את שירי, ילדה בת 7, שהוגדרה כילדה מסובלת מתסמונת חוסר שגשוג, או כפי שהרופאים כותבים לכם, failure to thrive, FTT. והיא הייתה נראית לא ילדה בת 7, אולי ילדה בת 4. היו לה שיניים רקובות לגמרי, הפה שלה הסריח,
רגליה היו דקות כשני מקלות. בכיתה הייתה חסרת שקט, לא היו לה הרגלים יומיומיים בסיסיים. ומעל לכל, פניה היו אפורות, עיניה שקועות ועצובות. התמונה היה קשה מנשוא. יש להדגיש שתופעות של הזנחה קשה והתעללות נפשית קורות בכל רבדי האוכלוסייה. זה נכון שמצוקה כלכלית עלולה להגביר את קשיי היום-יום, והמתחים יכולים להשפיע על האווירה בבית ועל עצם התפקוד ההורי. אבל המציאות מראה שגם במשפחות בהן יש רווחה כלכלית והשכלה ועוד, ההורים עדיין עלולים להזניח את ילדיהם ואף לפגוע בהם. לדוגמה, ילדי המפתח שנשארים לבד שעות ארוכות, לפעמים צופים בתוכניות צבאה או פורנוגרפיה מבדידות ושעמום. יש משפחות בהן הקריירה מחוץ לבית היא הדומיננטית הרבה יותר מן הקריירה של ההורות. משפחת שוסטמן, שהיו התורמים העיקריים של מרכז החירום בירושלים, הם מסוג תורמים מיוחדים, הם תורמים מעורבים, שהיו מגיעים לעתים קרובות מעיירה קטנה בארצות הברית. בטוחה אני שאף אחד פה לא היה בטולסה אוקלהומה פרט ממני, ותמיד דאגו לבקר במרכז ולדרוש בשלומם של הילדים ושל הצוות. בביקורים אלו הם הבינו עד כמה חשוב ללמוד ולהתעמק בסוגיית ההתעללות בילדים ולפתח ידע, כלים, תורה לאנשי המקצוע כדי שיוכלו לתת מענה טיפולי טוב יותר. לצד זה גם היה להם ברור עד כמה חשוב לתת תמיכה לאנשי המקצוע ולייצר מסגרות ללמידה מהקורא בארץ ובחול. אגב, הם כן היו דואגים והיה חשוב להם להביע הוקרתם לאנשים כמוכם. על הרקע הזה הקימה קרן משפחת שוסטמן את מכון חרוב. המכון לא רק לקח על עצמו להכשיר ולהעביר תוכניות למידה ייחודיות כמו היום, אלא גם לחקור ולתעד את הידע הקיים בין השירותים ובין אנשי המקצוע. במקביל, המכון פועל להביא לארץ ידע ומומחיות שנוצרים על ידי עמיתינו בחו"ל, וכל זה על מנת להשאיר את כל העוסקים במלאכה. בידע עבור אנשי המקצוע בתחומים השונים הדאגו ואמרו, בשביל אנשי הרווחה, הבריאות, החינוך, ביטחון פנים, משפט, כל האנשים הטובים שמעורבים בטיפול של הילדים האלה. אגב, לא מקרה שהשורשים המקצועיים בתחום של העיסוק של הצוות של המכון קשורים באופן הדוק לעולם של ילדים בסיכון וכאלה שעברו התעללות. השילוב בין אנשי הפרקטיקה עם ניסיון מקצועי של שנים רבות של טיפול, יחד עם אנשי האקדמיה האמונים על מחקר, המשגה ותיעוד התופעות, מבטיח עבודה איכותית לטובתה של הקהילה המקצועית, שאתם חלק חשוב ממנה. לבסוף, אני רוצה להודות שוב לבת חן פיליפ ולפנינה זמיר על זה שזרעו את הזרע ליום החשוב הזה, ואף דאגו להזמין לא רק את אנשי הרווחה, אלא גם את אנשי החינוך להשתתף. הם לא פחות חיוניים לרווחת הילדים, זה בטוח, הם לא הראשונים. לכולנו ברור שכלל הסוגיה של התעללות בילדים ממניעה להתערבות אינטנסיבית דורשת התערבות רב-מקצועית ובין-מערכתית כאחד. ההשתתפות שלכם ביום עיון זה מעידה על כך שאנחנו קהילה לומדת שמעוניינת להבין לעומק את תופעת ההתעללות ולהניק טוב יותר טיפול מסור ונכון לילדים ולמשפחותיהם. אני תקווה שעם הזמן נצליח להפחית
הן בעוצמת הפגיעות ואף בשכיחותם. אני מאחלת לכולנו יום מעניין ופורה. תודה על ההקשבה.